לפתוח את התוכנית שלנו ולומר אחר הצהריים טובים לפולי ארזי מהפועל קריית אתא. אהלן פולי. צהריים טובים, שלום. מה נשמע? אני בסדר גמור, תופסתי בלימודים. בלימודים? מה את לומדת? יש לי תואר ראשון בחינוך גופני, אבל כדי להיות מורה בישראל אני צריכה לקחת כמה קורסים בווינגייט. בין היתר זה גם ריקודי עם, שאני דרך אגב מאוד נהנית מזה. קורס בריקודי עם? כן. אין מה לעשות, בולגרי ישראל זה לא אותו דבר. תגידי לי, שאלה, אם בישראל מבקשים ממורה לחינוך גופני לעשות קורס בריקודי עם, מה למשל צריך מורה בבולגריה בכדי להיות מורה לחינוך גופני? שם גם לומדים את הריקודים הבולגרים, אין מה לעשות, זה חלק מהתרבות של החברה שלנו, ואני גם מלמדת כמורה היום בזיכרון, ולמדתי את הבנות שלי בבית ספר לרקוד ריקודי ים, אז רכשתי די הרבה ידע בווינגייט, אז המון תודה. יפה, בואי נדבר על כדורעף. בהחלט, זה תמיד הקטע המרכזי בחיי, אין מה לעשות. עדיין? עדיין, כן. אוקיי, אז אני חושב ש... נפגשנו במשחק הראשון מול הפועל כפר סבא ביום חמישי האחרון. היה קשה לראות אתכם אחרי המשחק, אחרי שהפסדתן, או יותר נכון אחרי שהפועל כפר סבא ניצחה. קודם כל יש כמה גורמים שזה לא, הציבור רחב לא יודע. אני אישית, אתה יודע כמובן, נתקנתי אותך, אבל אני אישית עד רגע לפני המשחק הייתי עם בן שלי במיון, ובכלל לא הייתי צריכה לבוא למשחק. זה השפיע גם על כל השאר השחקניות, והאווירה לא הייתה טובה, בגלל החוסר ודאות אם אני מגיע למשחק או לא. בסופו של דבר, תוצאה הייתה כזאת. אתמול היה איזשהו חשש מהתחלת המשחק, אבל יצאנו מזה, אני רואה שכבר אני מטרה מצוינת של כפר סבא, אבל לא נורא, מחר אני אגזיר למען הכל. את מטרה של כפר סבא למה? קודם כל, הם רוצים להרחיק אותי מהרשת, כמובן עם סלפים מכוונים, וחושבים שאני נופלת למלכודת, אבל בסדר, אתמול זה הצליח מהתחלת המשחק, אחרי זה השתפר. זה התחיל אתמול רע, כפר סבא פתחה מצוין, הובילה 1-0, אני כבר חשבתי שאתן נשברות, ופתאום חזרתם למשחק. מה החזיר אתכן למשחק? קודם כל אני חושבת שפה ניסיון דיבר, למרות שכולם שמים אותנו כפייבוריטיות וכל מיני כאלה, אנחנו פשוט, יש כמה בנות שכן היו במעמדים כאלה, כמה לא, ואלו שהיו במעמדים האלה לא נשברו, וככה דרך הגנה, דרך מכת פתיחה קשה, הצלחנו איכשהו לחזור למשחק ולנצח אותו. זה מראה לאופי של קבוצה. אתן שחקניות כקבוצה טובה יותר מכפר סבא לדעתך? כי לדעת פרשנים וכל מי ששואלים אותו בענף אומר, תשמע, אין סיכוי, כפר סבא עשתה במשחק הראשון ניצחון שזו רעידת אדמה, זה לא יקרה עוד פעם. תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. קודם כל, אני קצת מאוגזבת מכל ההתנהלות, גם של נבחרת ישראל, כי דחסו את הליגה לתוך החודש וחצי המרוכזים של המשחקים, וקיצרו גם את הסדרת הגמר, רק כדי שנבחרת ישראל תתאמן. ובסופו של דבר הם מקבלים שבועיים חופש. אז תגיד לי אתה, איך אני יכולה לתת תפוקה של 100% משחק, ובאמת להוציא את כל מה שיש לי, שהפרק מה שלי להתאושש ממשחק למשחק זה 24 שעות, 48 שעות, סליחה. זה נראה לך הגיוני? לי זה נשמע כמו טמטום. מה אני אגיד, שאני צריכה עוד להוכיח שאני שחקנית טובה? כולה. לנוח היום ומחר לעשות עוד פעם אחריו? אין לי מה להגיד לך, כולם מטומטמים, זה מה שאני הייתי אומר. את יודעת, אני מנסה להיות נורא ניטרלי, אבל בסופו של דבר... ואני רוצה להגיד לך שלמרות כל המצב האישי שלי, אני תומכת בנבחרת ואני מאחלת לכם בהצלחה באמת, אבל זה פשוט דבר שזה לא נברא הדבר הזה. זה לתת שבועיים חופש אחרי שמסיימת את הליגה, זה לא נהיה נורמלי הדבר הזה. ככה לי זה נראה. אני לא מצליח להבין, הרי נכנסו ללחץ כל כך גדול. כן, בשביל זה גם קרן התגייסה, שחקנית מרכזית בשישייה שלי התגייסה, כדי שהיא תוכל להשתתף אחרי זה בכל המשחקים שיש ביורוליג וכולי, ופשוט ילדה נעלמה פתאום לשלושה שבועות, כי שיפצו אותה באילת, אין מה לעשות, אבל בחיית, כאילו, הכל זה נבחרת, ומה נהיה במועדונים, כאילו. את כועסת על הנבחרת, אה? אני לא כועסת, אני פשוט רוצה שאנשים שתומכים, סתם דוגמה, הגיעו המון אנשים ספונסרים בקריית אתא, איך אני יכולה לעמוד מול האנשים האלה ואיפשהו צריך לתת דין וחשבון? למה זה נעשה הדברים האלה? או שאתמול, סתם דוגמה, שופט ראשי, יושב ראש בעיריית רעננה, הוא אחראי על הספורט ברעננה, מאיר ברשטיין. כן. הוא שופט ראשי של משחק מרכזי. אז נראה לך שכאילו כל הטעויות שלו זה לא היה קצת מכוון?
אני לא בטוח שהיו טעויות. אוקיי, היה איזשהו, היה איזשהו שנקודת משבר במערכה. אגב, גם לא משהו שהשפיע על המשחק בצורה מאוד... היה איזשהו נקודת משבר אתמול, שכאילו הוא ניסה לגנוב לה נקודה, וזה בדיוק הפך את המשחק לדעתי. במערכה שנייה. אני לא מאמין. אני לא מאמין שברנשטיין מנסה לגנוב נקודה. אני מאמין ששופטים טועים פה ושם. אגב, ראינו את זה לפני יומיים, היו מספר טעויות שיפוט, אבל זה דברים, אני חושב שהם טבעיים. שופטים הם אנשים בדיוק כמוני וכמוך, אני לא בא אליהם בטעויות, אבל פשוט הדברים האלה הם קצת הכל מכוון, ככה, וכל הדיבורים של כפר סבא אלה הם זרות. מה שענאי, טוב שגיש שלה קיבל דרכון, כי גם שהיא תקבל תעודת זהות, כאילו, אנשים, כאילו, מה זה אקדמיה כפר סבא? זה שחקניות של רעננה של פעם. אין אחת שהיא תוצרת אקדמיית כפר סבא, בלי לזלזל בהם. עדיין לא, אבל יהיו, יש שם 600 ילדים שמשחקים כדורעף, יהיו. גם בקריית אתא. גם בקריית אתא, כן, זה לא אומר שאני תוצרת קריית אתא. בקריית אתא התחילו עם זה השנה. נכון, בצורה... וזה היה גם בסדר גמור, אין שום בעיה. לאחר הפסקה של הרבה שנים. אבל להתחיל לנפנף לי פה אקדמיות ועניינים שכל השחקניות שלו לא קשורות בכלל למועדון, אז בכלל זה קצת מבזה, אני חושבת, אבל בסדר, שיהיה בהצלחה. הצליחו לעצבן אותך שחקניות הפועל כפר סבא, אני רואה. ממש השחקניות לא מעצבנות אותי, כל השאר מסביב זה לא נותן לאווירה ספורטיבית ובאמת למשחקים, כי אני חושבת שהסדרה היא כן איכותית, ולצערנו אנחנו לא ניתן את זה להמשכיות. שלושה משחקים זה לא מספיק. כשאת אומרת שכל המסביב מאוד מאוד הצליח להצבן אותך, למי את מתכוונת? למה את מתכוונת? הסברתי את הנקודות שלי, שהכל זה נעשה למה אני מתכוונת. לא, אז הבנתי שופט, תראי, שופט הבנתי. נבחרת הבנתי. לא יודעת, כאילו, אני קוראת היום בעיתון כפר סבא כמו קריית שמונה. מה זה נהיה, כאילו, מה? כי כפר סבא קבוצה קטנה יותר, אבל את יודעת, זה... זה לא מהווה שזה... זה, אני חושב שזה התחבר במקרה יום אחרי יום, למרות שהרבה אנשים לא נתנו סיכוי להפועל כפר סבא אתמול. אני נתתי את זה מתוך נימוס, אני חושב, אבל סגי ברם היה מאוד נחרץ. הוא פרשן אתמול את המשחק בערוץ הספורט, הוא אמר מראש שאתן מנצחות, והוא לא נתן סיכוי להפועל כפר סבא. תראה, מחר המשחק זה כבר רק בשני פרמטרים. אני חושבת הקבוצה שהיא באמת תבוא עם... להילחם באמת על האליפות והיא תעשה פחות טעויות. זה השני הדברים שמחר מחרים את המשחק, ואני לא מקווה, אני כמעט בטוחה שזה יהיה אנחנו, ולא נהיה עוד פעם הפתעות מצד המשפחתי שלי. בהחלט, ילדים זה דבר ראשון, אבל אין מה לעשות, יש מחויבות גם. וזהו, אני מקווה שמחר נדבר בחיוך. כמה הפועל כפר סבא מנצחת מחר, 3-1 או 3-2? הם לא מנצחות, אני מנצחת מחר. טוב, על הכיפק, פולי. פולי ארזי, הפועל קריית אתא. שיהיה בהצלחה מחר. ביי, תודה. להתראות. עשו לנו לייק.